הרבה פעמים אנשים אומרים, אני לא יכול, אני לא מסוגל. תראה איפה אני נמצא. מי שם אותך איפה שאתה נמצא? אתה בחרת? השם שם אותך במפעל הזה, במקום הזה. תקדש שם שם שמיים. אני לא מסוגל, יוסף היה מסוגל. למה אתה לא מסוגל? יעקב היה מסוגל בבית לבן? למה אתה לא מסוגל? אתה לא רוצה להיות מסוגל. אתה מעדיף להישמת ולתת תירוצים. להתאמץ בן אדם. אתה יכול. בכל מקום שאתה נמצא. זה לא חוכמה להיות ירא שמיים ב... אני יודע, בירושלים, שם לגור בשכונות החרדיות או בבני ברק. קדש שם שמיים שם, אני יודע, בתל אביב, בבת ים, בכל מיני חורים. היה הרב מבריסק, עליו השלום. הוא היה גר מול קולנוע. והיו נכנסים מול קולנוע. קדוש עליון היה. תלמיד חכם, מפחיד, מקפיד על הלכות ברמות, מדבר בריסק, מי שיודע מה זה בריסקים, זה הם מעשרים את המלח. אין דבר שהם לא מעשרים אותו. מעשרים עוגה, מעשרים קולה, מעשרים סודה. אתם לא ראיתם דברים כאלה בחיים שלכם. דברים מבינים. קפדות בהלכה, חשש מפה וחשש. זה הבריסק. והוא היה גר מולו קולנוע. תגיד, אין לך מה לעשות? רב גר מול קולנוע? לך, סע לירושלים, תגור מול הקוטל, מה אתה גר מול קולנוע? אתם יודעים על מה הוא חשב? הוא אמר, אני מול הקולנוע עושה מצווה גדולה. אני הולך להדליק נרות חנוכה, שמה, זה עד שתכלה רגל מן השוק. שמה הרגל לא מתקלה בכלל. איזה שוק ואיזה גרביים, יוצאים 2, 3, 4, עם פופ קורן ביד, הוא לוקח טורמוס, והוא אוכל גרעיני, וזה צועק, בובו! כולם חיים כולכם היום, מה זה, עפים באוויר. אבל מה אני עושה? אתה לוקח כוסות של חנוכה, כל כוס, זה לא כוס, זה קד קטן. שם ככה, והיה עושה שהנרות של חנוכה ידליקו משעה 5 בערב עד 2 בלילה. היה אומר, כל רגע שיהודי יצא משם, מהבית של ה... של הקולנוע הזה, במקום המתואב הזה, יצא משם, מהקולנוע, במקום הזה של יוון, יראה תור הנרות, ינצנץ בו רוח יהודית. הוא יסתכל, ויהיה פרסום הנס, ויכול להיות שהאור הקטן הזה יחזיר אותו בתשובה. אתם מבינים? זה לא חוכמה עכשיו, רק, אתה יודע מה, אני נמצא בין חרדים. גם כשאתה נמצא, השם שם אותך, אתה לא הולך איפה שאתה רוצה, השם ייעד אותך להיות במקום מסוים. לפעמים הבן אדם שואל את עצמו, למה אני גר פה בכלל? מה אני עושה פה? יש מישהו ששם אותך פה, לא?